אי צדק, ההחלטה האומללה הזאת של היועץ המשפטי לממשלה לא תיפסק. אנחנו לא ניתן לכך שיטאטאו, שיחביאו מתחת לשולחן הריגתו של ילד, ולא יכול להיות הדבר הזה. אני באתי לכאן כדי באמת לראות שהשוטרים לא מרביצים לחבר'ה. מה שנעשה על פי ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה, וגם השבוע על ידי ההחלטה של בית משפט שלום בירושלים, החלטה נוספת של זיכוי כלפי צעירים חרדים שהרביצו להם, זה רישיון לשוטרים להרביץ. אנחנו לא מוכנים לזה.